הפעם הייתי רוצה ללמד אתכם איך עושים קשר דייגים. יש לנו שני חוטים, ואנחנו רוצים לחבר אותם ביניהם. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עושים לולאה עם חוט אחד. רואים? חוט הלבן. אנחנו נעשה לולאה. אנחנו ניקח את החוט הצהוב, ונשים אותו באמצע, בצורה כזאת. אז מה יש לנו? יש לנו את הלולאה הלבנה, ויש לנו את החוט הצהוב. אנחנו ניקח, ומשהו מהצד השני, יש לנו צד אחד של המשך של החוט הלבן, ויש לנו את הצד הריק של הלולה הלבנה. לוקחים את החוט הזה, ומעבירים אותו פעמיים על, שני, על שלושת החוטים שיש לנו, יש לנו את הלולה, ויש לנו את החוט הצהוב. מעבירים אותו אחת, ושניים, ואז מה יש לנו? שעברנו את החוט הלבן על החוט הצהוב והחוט הלבן. אחרי שעברנו פעמיים, אנחנו מכניסים את החוט את הזה ללולאה שנשארה, ומה יש לנו עכשיו? יש לנו קשר על חוט צהוב, והחוט הצהוב יכול ללכת בצורה כזאת, אין בעיה איתו, על הקשר, בוא נחזק טיפה את הקשר על הלולה הלבנה, הוא יכול ללכת בסבבה, אין לנו בעיה. אז זה המצב הראשון של הלולה. אנחנו לוקחים את החוט הצהוב, אוקיי, אתם רואים אותו, ניקח אותו כמה שיותר. ונעשה לולאה בצד השני מהחוט הצהוב. אתם רואים? עשינו לולאה מהחוט הצהוב, ונשים אותו על החוט הלבן. אז מה יש לנו? כמו במצב הקודם, יש לנו חוט לבן פה, יש לנו לולאה צהובה, רואים? יש לנו לולאה צהובה על החוט הלבן שיש לנו. אנחנו ניקח את החוט הצהוב הקטן שזה, אנחנו נעשה אותו פעמיים על החוט הלבן ועל החוט הצהוב. נעשה פעמיים אחד ושתיים, ואחרי ששמנו פעמיים, ניקח את מה שנשאר לנו פה, ויש לנו את הלולה שנמצאת פה, ונכניס את החוט בתוך הלולה הצהובה. ואז נמשוך את החוט. אז מה יש לנו? יש לנו שני קשרים. קשר אחד צהוב וקשר אחד לבן. מה עושים? אנחנו ניקח את הקשר הצהוב, החוט הצהוב, ונמשוך. ובאותו מידה אנחנו ניקח את הצד השני, ניקח את החוט הלבן ביחד. ושני הקשרים נמשכים אחד לשני, ואז אנחנו מושכים את שני החוטים ביחד, מקרבים אחד כמה שיותר לשני, ויש לנו קשר מאוד מאוד חזק שמתאים לדייג, ומתאים אפילו לחבלים גדולים כמו מסעות או כל מיני דברים כאלה. ישנם כאלה שחותכים את שני החוטים הללו, אחרי שכמובן משכנו אותם מאוד מאוד חזק, אבל אני לא הייתי מייעץ כך, הייתי פשוט לוקח אותם ומגלגל אותם, או עושה קשר נוסף כזה, שזה לא יפריע. אבל טוב, זה קשר דייגים. להשתמע.